time ago, in the wild west of Israel, two wonderful singers are fighting for their love. סוף שבוע שבת היום האהוב שלי ממתין קבוע עוד לא עזבתי את המראה אבל כבר מוכנה הלילה כל האהוב שלנו וולקאם מי שבא ברוך הבא אל הרכבת מצד לצד כמו שנדלירי מתנדנדת זו חגיגה מהז'ורנל וכולי מבולבל כמה טוב שבאנו איזה בצגן הגיע די